שלום, שמי יצחק לוי, נשיא פלוס 2, בן 31, מירושלים, מנהל שיווק של חברה עוסקת במוצרי יודאיקה. כל אדם שמבקש להנציח או להוקיר דבר ברקמה, שילוב של רקמה ובת, זה התחום שלנו. העוסק הזה למעשה הוא, אני יכול לקרוא לו מעגל החיים של האדם היהודי. אנחנו דוגעים לחליפה לנימון. יש לנו את השלבים היותר מאוחרים, שזה בר מצווה, שזה כולל תלית, תפילין, כיסוי לתלית ולתפילין, כיסויים לחופות, שזה החלק הקריטי שלנו. מה שאני אוהב זה להגיע למקומות הרחוקים ביותר. כשאני מדבר על מקומות רחוקים, זה לאו דווקא בארץ, אפילו להתפתח הלאה, לעבור את הים. היום כל פורפת שנייה שצרפת זה פורפת שלנו, כל פורפת רביעית בארצות הברית היא פורפת שלנו. הרגעים השמחים ביותר זה למעשה השלב הסופי של ביצוע הזמנה של אותו לקוח, שמנקים כבר את החוטים, אתה רואה כבר את התוצאה שאדם ביקש. החלטם זה המשלת ליבם וביצענו אותם. עסק קטן או בינוני? פנה אלינו, הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים.